אהלן חברים, ברוכים באים לעוד סרטון של Heavy Reviews. לאחרונה התחדשתי במגבר משולב חדש של NAME מדגם ה-Unity Nova, דגם שסקרתי לפני כחודשיים והחלטתי לרכוש אותו לעצמי. מה שאני רוצה לעשות בסרטון הזה זה בעצם להסביר לכם את הסיבות של למה בחרתי במגבר הזה, וגם לכם זה ייתן איזשהו כיוון או ככה איזשהם מחשבות על איך כדאי לבחור מגבר. אז נתחיל מיד אחרי עוד. אז הסיבה הראשונה שאני רוצה לדבר עליה זה המאץ'. מה זה המאץ'? זה בעצם ההתאמה של המגבר לכל שאר רכיבי המערכת, במקרה הזה זה רמקולים, קבלים של רמקולים וכך הלאה. אז כשאני סקרתי את המגבר הזה לפני כחודשיים, פשוט התמוטטתי מהמאץ' המדהים שיש לנאים עם ה-YG. אז נכון שלא תשמעו הרבה על המאץ' הזה בגלל פער המחירים הגדול בין העלות של הרמקולים של YG שהם הרבה יותר יקרים, ולרוב תראו אותם בסקירות עם אלקטרוניקה הרבה יותר יקרה, אבל זה באמת מאץ' מדהים, הם מוציאים באמת את הטוב אחד מהשני. הסאונד שמתקבל הוא מאוד דינמי, עם רקע מאוד שקט, והמיד הוא פשוט מלא קסם ורגש, שזה לי זה הדבר הכי חשוב שיש, ולכן באמת המאץ' הזה היה מדהים. לאחר שסיימתי את הסקירה, אז כשדיברתי עם כמה אנשים, אז התייחסתי למגבר הזה בתור מגבר שאני יכול לחיות איתו. ואני לא מתכוון לזה בקטע של, שאני יכול להתפשר עליו, אלא בקטע שהוא באמת עונה על כל הדרישות שלי ונותן לי תוצאה מדהימה, במחיר שביחס לרמקולים הוא מחיר סופר, סופר הגיוני, אפילו הייתי אומר זול, שוב, ביחס לרמקולים, כן, מדובר על מגבר של כ-24,000 שקל. אני חושב שמאץ' זה משהו שהוא סופר קריטי וחשוב. זה משהו שאין דרך לגלות מבלי בעצם לנסות את השילוב הזה. אז הרבה פעמים אנחנו קוראים סקירות של כל מיני מגברים ואומרים המגבר הזה יפעיל כל רמקול, יעבוד עם כל רמקול, אבל זה לא אומר שזה בהכרח ישמע איתו טוב. יש הרבה עניין של התאמה מבחינת התאמה טונלית, מה האופי של הרמקול לעומת מה האופי של המגבר. וכל הדברים האלה, וזה מאוד מאוד מסובך לדעת, אם במקרה אתם נופלים על סקירה של מגבר ביחד בדיוק עם הרמקולים שלכם, ואתם סומכים על הסוקר, אז מאוד יכול להיות שזה ייתן לכם איזשהו כיוון. אבל באופן עקרוני, את המאץ' הזה מאוד מאוד קשה לתאר. אבל בעיקרון זה דורש הרבה מאוד ניסיון והרבה מאוד ככה ידע. וכמובן שאין כמו לנסות בבית, אבל זה כמובן קל לומר וקצת יותר קשה מבחינת הביצוע, כי בטח שאנחנו מדברים על מגברים יותר יקרים של 20 פלוס וכאלה, בטח עוד יותר יקרים, לא תמיד יש אותם במלאי ולא תמיד פשוט לקבל אותם הביתה לבחינה. מה שאני אנסה לומר זה שאם אתם כן מצאתם מאץ' טוב לרמקולים שלכם, אל תחשבו שכאילו כל מגבר אחר טווח המחיר הזה בהכרח ייתן לכם את אותו המאץ'. כשמעתם מאץ' טוב אצלכם בבית, לא צריך להתייחס לזה בקלות ראש. אוקיי, הסיבה השנייה שלנו זה בעצם התכונות של המגבר הזה. זה מגבר שהוא all in one, והוא all in one חכם עם אפליקציה, עם סטרימר, עם דאק. המושג הזה all in one, כל חברה יכולה לקחת את זה לכיוון קצת אחר. יש חברה שמספיק שהיא שמה דאק בתוך המגבר, היא כבר קוראת לו all in one. כאן מה שאנחנו מקבלים זה בעצם יכולת של סטרימר, יכולת של מגבר, דאק פנימי כמובן, וגם אפליקציית שליטה ששולטת בכל התכונות של המכשיר, וגם מאפשרת להזרים דרך האפליקציה. לאודיופילים עם הכיס היותר עמוקה, הדבר הזה יכול להיות סוג של חיסרון. הם רוצים לשלוט בכל רכיב בנפרד, להתאים אותם, בצורה כזאת מגיעים לתוצאה האופטימלית, שכל מכשיר עושה רק את החלק שלו, אבל כמו שכבר כתבתי במאמר באתר שלי, שאני אתן קישור בתיאור של הסרטון, לגבי מגבר משולב, שבעיניי מגבר משולב זה היום הכלי של האודיופילים, בטח בתקציבים הסבירים שלא עוברים את העשרות אלפים הגבוהים. ואני חושב ש-all in one זה ממש ממש יתרון גדול. תראו את הקופסה הקטנה הזאת, היפהפייה והמעוצבת הזאת. עושה פשוט כמעט כל מה שאני צריך בקופסה אחת, ואני מאוד מאוד אוהב את הסאונד ואני אוהב את המאץ'
עכשיו, על מנת לקבל את אותו המאץ' ברכיבים נפרדים, אפשר להגיע לתוצאה גבוהה יותר, ואכן אחד המגברים ששקלתי זה בעצם מגבר של NAME שנקרא Super Knight 3, שזה המגבר הקלאסי שלהם, מגבר אנלוגי בלבד, אבל אז בשביל להגיע לאותה פונקציונליות אני בעצם צריך להוסיף לו דאק סטרימר, ולנאם יש דאק סטרימר, אבל כשמחברים את המחיר של הכל ביחד מקבלים קודם כל שתי קופסאות שגם צריך להוסיף להם קבלים, וגם מקבלים לפחות איזה 5,000 שקל יותר במינימום. זה גם לא יהיה הסטרימר היפה עם המסך, זה יהיה הסטרימר היותר נמוך שלהם. ככה שמבחינת value for money, ברגע שקונים all in one ושומעים את הכל ואוהבים את הסאונד של הכל, זה לגמרי משתלם מבחינת התמורה לכסף. ואפשר לעקוף את זה על ידי רכיבים נפרדים, אבל אז צריך להתאים ביניהם וצריך את הקבלים ביניהם, וזה עוד שתי קופסאות. בנוסף יש את הקטע של האפליקציה החכמה, אז ברגע שזה מגבר כזה משולב וחכם, אז האפליקציה שולטת גם בהזרמה אבל גם בכל ההגדרות שלו. לעומת זאת, אם המגבר הוא אנלוגי, אז יהיה לו את השלט שלו, לא תהיה לו אפליקציה שליטה דרך רשת בדרך כלל, ולכן גם חוויית השימוש היא פחות מודרנית, פחות אינטואיטיבית, פחות פונקציונלית. אפליקציית השליטה של הנאים היא נהדרת בעיניי, באמת מאפשרת להזרים גם מתידל, גם משירותים נוספים, יש שם תחנות רדיו, והיא מאוד מאוד יפה ונוחה לשימוש. יש בה כמה חסרונות ביחס לאפליקציה של BlueOS שהשתמשתי בעד כה, אבל בגדול זאת אפליקציה נהדרת. בנוסף, קראתי בפורומים של NAME שהם מבטיחים בתחילת השנה הבאה, בתחילת 2021, גם לתמוך בתידל קונקט, שזה בכלל יהיה מעולה. בנושא קלות השימוש במגבר, אז לפני איזה כמה ימים אני נכנס הביתה, אני רואה שהמוזיקה מתנגנת, שאשתי הפעילה את המערכת. כל מה שהייתה צריכה לעשות בשביל לעשות את זה, זה להיכנס לספוטיפיי, לעשות ספוטיפיי קונקט, אז בראשון היא בחרה מכשיר לא נכון, בפעם השנייה עם אחת המכשיר הנכון, וזהו, זה מתנגן, זה נדלק לבד, לא צריך יותר כלום. זה מסוג קלות השימוש שמאוד לא פשוט להגיע במערכת שלא כוללת מגבר חכם עם אפליקציה. אם זו מערכת שמורכבת מכמה מכשירים, אז אפשר לעשות את זה עם כל מיני טריגרים או כל מיני דברים כאלה, אבל זה לא פשוט. ובאמת, מגבר משולב חכם כזה, קלות השימוש בו זה יתרון ענק. סיפרתי לכם על היתרונות והסיבות שבחרתי במכשיר הזה. אז קודם כל זה הסאונד המדהים, ספציפית בחלל שלי, ספציפית עם הרמקולים שלי. לא יכולה להיות סיבה יותר חשובה מזה. והשני זה בעצם השילוב הזה של All in One, שכולל גם את הדאק, גם את הסטרימר, במחיר סביר, מקבלים משהו שמנגן פשוט מדהים ומאוד מאוד נוח לשימוש. אני רוצה לדבר אתכם טיפה על החסרונות. אז קודם כל, התכונה שחסרה לו זה בעצם כניסת פונו. זה בעצם מה שיכול היה לגרום לו להיות All in One מושלם מבחינתי, ובאמת לא הייתי זקוק יותר לאף מכשיר. אבל מה לעשות, אין לו כניסת פונו. זה ככה איזה משהו שכן אני אצטרך להוסיף מבחוץ, מכשיר חיצוני. והחיסרון האחרון שאני רוצה לדבר עליו זה בעצם ההתממשקות שלו עם מערכת הקולנוע ביתי. אז מה שקורה זה שבכניסות האנלוגיות שלו יש לו תכונה שנקראת AV Fixed Volume, ככה הם קוראים לזה, זה בעצם ה-HD Bypass שלהם. הדרך שבה נאים בחרו לממש את הפונקציה הזאת היא על ידי הגברת הווליום למקסימום של המכשיר, ולהוריד את היכולת לשנות את הווליום ככה שהוא קבוע. השיטה הנכונה והטובה ביותר לממש HD Bypass זה בעצם לדלג על יחידת הקדם ולהתחבר ישר ליחידת הפאוור, וכאן זה ממש בדרך הדיגיטלית הזאת עם הווליום. אני פחות אוהב את המימוש הזה, אני חושב שזה מימוש שהוא פחות בריא למגבר, כי בעצם בצורה כזאת הוא עובד בפול ווליום כל הזמן שהוא בעצם נמצא בהגדרה הזאת. אני חושב שזה לא בריא למגבר לאורך זמן, זאת דעתי. בנוסף יש שם זה כל מיני בעיות שאני חושב שקשורים בדיוק לנושא הזה שהזכרתי, שעובד בפול ווליום. אז אחרי איזה כמה זמן מתחילים להופיע קצת רעשים באחד הרמקולים. אני לא אוהב את ההגדרה הזאת, לא אוהב את הדרך מימוש הזאת. אם כבר הולכים על מימוש כזה דיגיטלי, אז תנו לי למשתמש באפליקציה לקבוע את הווליום הפיקסט הזה שאני רוצה, ואז הייתי יכול לשים את זה בווליום הרבה יותר נמוך, ולקבוע שזה הפיקסט. כמובן שאפשר לעשות את זה ידנית, פשוט בכל פעם שעוברים לכניסה לשים את הווליום בעצמך, אבל זה באמת מאוד מאוד לא נוח. כך שאני פחות מרוצה מהשילוב שלהם עם קולנוע ביתי. אבל זה משהו תוכנתי, אז אולי מתישהו באיזשהו עדכון תוכנה הם כן יוסיפו את האופציות האלה. מקריות בפורומים של NAME שחיפשתי, אז מצאתי עוד איזה כמה אנשים שנתקלו בבעיה הזאת, שבא,
ב-AV Fixed Volume שומעים כל מיני רעשים נוספים כאלה מרגיזים. אני מבחינתי כשבחרתי מגבר, השילוב לקולנוע ביתי היה מבחינתי רק בונוס, זה לא היה איזה משהו חשוב לי במיוחד, כך שזה משהו שאני אצטרך לחיות אותו, יכול להיות שעוד פעם אני אפריד את מערכת הקולנוע עם איזה שהם רמקולים מדפיים בשביל הקולנוע או משהו, לא סגור על זה, אבל זה לא משהו שאני יכול לפסול את המגבר בגללו. עכשיו יכול להיות שזה היחידה הספציפית הזאת, אבל כמו שאמרתי, גם אם לא היה את הרעשים, אני מאמין שלאורך זמן עבודה בפול ווליום לא בריאה לאורך החיים של המגבר, כך שאני פחות אוהב את האופציה הזאת של שילוב עם קולנוע ביתי בנאם יוניטי נובה. טוב, חברים, אז עד כאן. רציתי להסביר לכם את השיקולים ואת הסיבות שבגללן בחרתי במכשיר הזה. שאולי בפעם הבאה שאתם בוחרים מגבר, תנסו לחשוב אולי גם בראש הזה, כי כל טעות שאפשר להימנע ממנה בתהליך שדרוג ורכישה של ציוד סטריאו, אתם יודעים כמה כסף זה שווה, וכולנו טועים, אני לא חושב שיש עוד יופיל אחד שלא טועה. זה תחום שתמיד להתאים בין הרכיבים וכל זה, זה קשה. בדיוק בגלל זה, כשאתם כן מוצאים תיאום טוב בין הרכיבים, אל תקל לו ראש בזה. זה לא משהו שבהכרח יהיה מאוד קל לשחזר. אם אהבתם את הסרטון הזה, אשמח מאוד אם תפרגנו לנו בלייק וירשמו לערוץ שלנו. לא לשכוח ללחוץ על כפתור הפעמון, על מנת שתקבלו התראה בכל פעם שיוצא לנו סרטון חדש. בנוסף, תבקרו באתר הבית שלנו, everyreview.co.il, הרבה כתבות על סרטים, סדרות, מוזיקה וציוד אודיו-וידאו. מקווים מאוד לראות אתכם שם, ועד הפעם הבאה, להתראות.